אהלן, שלום לכולם, ברוכים הבאים אל תורת הטרו, המסע אל מסתורי הטרו העתיק, וזה רגע לפני הסוף, רגע לפני הסוף, אבל בואו לא נקדים את המאוחר ונהנה ממה שיש. אז היום באמת יש לנו מפגש קצת אחר, כי סיימנו את שבעת חלקי המכלול. אז היום אנחנו במפגש 11, והיום אנחנו נשוב אל קלף הבחירה, קלף השוטה, שככה עברנו עליו חפיף בהתחלה, ויהיה עוד כל מיני דברים מעניינים. אז באמת לפני שנצלול למה שקורה היום, כרגיל חזרה קצרה, בשביל לחבר אותנו לפעם קודמת. אז דיברנו על החלק השביעי במכלול, בפעם הקודמת שנקרא הדרך הנעלה, The Great Way, איזשהו ביטוי שרע המציא המורה, ובעצם זה מדבר על החלק השביעי במכלול, כלומר החלק השביעי במכלול מדבר על הסיכום של ששת החלקים הקודמים, ומעבר להיותו הסיכום, הוא גם המרחב, מרחב העבודה, מסגרת העבודה, framework, שבו כל התהליך הזה של ששת החלקים במכלול מתרחש, או ליתר דיוק, חמשת החלקים במכלול, כי יש לנו חלק אחד שמייצג את המכלול עצמו, שזה הסיגניפיקטור, מסמן המכלול. אוקיי? זאת אומרת ש-1, 2, 3, 4, הם עושים איזשהו תהליך, ושמוביל למספר 6, שזה הטרנספורמציה. היום אנחנו נראה את הכל ביחד ונדביק את זה, וזה יותר ברור, ולא רק באוויר. אז לפני שנגיע לשם, ככה תזכורת קצרה. קלף המרכבה, החלק השביעי זה הדרך הנעלה של השכל, החלק השביעי במכלול השכל, קלף המרכבה, וראינו שהוא קלף שיש לו קשר לרצף הזמן-מרחב. היה לנו שם מלא זוויות ישרות, וסרגל T, שזה חלק מהארכיטקטורה של הממד, והספינקסים. ראינו שספינקס בעצם גילינו עכשיו לראשונה, ספינקס, שזה גם סמל שהמורה נתן לנו את המשמעות שלו, בקונוטציה של אתרו העתיק, שהספינקס מייצג לנו קשר לזמן, גם לרצף הזמן-מרחב, כמו הזווית ישרה, אבל גם את הזמן עצמו. כלומר, כשאנחנו רואים ספינקס, אז מדובר על איזשהו חלק שיש לו, שהוא מושפע או מתפתח במרוצת הזמן. ובעצם נאמר לנו שהשכל כולו, השכל עצמו, מכלול השכל, בעצם מבשיל, נע ומתפתח במרוצת הזמן, ולכן הספינקסים וכל הסממנים של רצף הזמן-מרחב, כי התפתחות השכל תלויה במעבר זמן, היא תלויה בזמן, וכל הדבר הזה בעצם מעורר סימני שאלה על עניין הקפיצות הקוונטיות בתודעה, שבטח חלקכם שמעתם, תלמדו את זה, וזה יהיה לכם קפיצה קוונטית בתודעה. בום, ברגע אחד אתם תהיו יותר מפותחים, יהיה לכם כוחות, תוכלו לדבר עם חיות, לא יודע מה, כל אחד ומה שהוא משווק את הקורס שלו. אבל כל הדבר הזה בעצם נמצא בסימן שאלה. עכשיו שנאמר לנו שהמסגרת שבו השכל מתפתח ופועל, מסגרת שתלויה בזמן, ושהשכל ומתפתח בפרט בזמן. למה? כי הוא מניב פירות, ולפירות לוקח זמן להבשיל, נכון? פרי זה לא ברגע אחד, הוא לא בשל. זה אולי על פני השטח לפעמים נראה ככה, אבל היה תהליך שלם שהוביל לרגע המסוים הזה שבו הפרי נהיה בשל. ככה זה בטבע, ככה זה בשכל. זה משהו חשוב לזכור אותו, שהתפתחות שכלית, התפתחות תודעתית, תלויה בזמן, וזה אומר בפרט גם במהלך הגלגול שלנו, שזה קצת יותר רלוונטי לנו כרגע, אבל גם זה אומר במהלך הגלגולים, אוקיי? זאת אומרת שההתפתחות התודעתית שאתם עושים בגלגול הזה, היא לא הולכת לאיבוד, היא נשמרת לגלגול הבא שלכם. זאת אומרת שאם הגעתם לרמה 2 בתום הגלגול הזה, אז גלגול הבא אתם מתחילים 1.5, לא מ-1. אוקיי, למה לא משתיים? כי זה לא בדיוק מאותו מקום, ויש את המסך השכחה, שעוד נדבר עליו הרבה, וכל העניינים האלה, אז זה לא בדיוק, לא שעשיתם פאוזה, וגלגול הבא המשכתם מאותה נקודה, זה לא בדיוק עובד ככה. אמ, ואמרנו שהמטריצה מתאפסת, ויש פה עניינים, אבל ההתפתחות שנעשתה בגלגול הזה נשמרת במכלול השכל עצמו, נשמרת אצל ההירופנט, ובפרט אצל הכהנת. אוקיי? וזה אומר גם שיש לנו גישה לכל הדברים האלה.
זה דורש מאיתנו עבודה, אבל זה אומר שבהכרח שיש גישה. ואם בגלגול הזה אתם מוזיקאים מחוננים, אז בגלגול הבא תוכלו להשתמש בכישרון הזה, ותוכלו לגשת לידע המוזיקלי שלכם שצברתם בגלגול הזה. זה סתם איזושהי דוגמה קצת מוחשית, בשביל רגע להבין את זה, זה כמובן מדובר גם על דברים הרבה יותר עמוקים, במהלך ההתפתחות התודעתית שעשיתם, מה שלא תהיה. אוקיי, אבל זה ככה בגדול המרכבה. קלף הבא, אלכימאי, קלף מספר 14, הוא הקלף השביעי של מכלול הגוף, הדרך הנעלה של מכלול הגוף. בתרו העתיק נקרא אלכימאי, זה הג'יני המחונף הזה שמוזג ככה בשתי כוסות. בתרו המודרני קראו לו טמפרנס, שזה מתינות בתרגום מילולי, אבל בעברית תרגמו את זה למיזוג. כמו שאתם רואים ככה, עניין השמות, יש בלגן גדול. הכל תלוי בחפיסה שאתם קונים. בכל מקרה, על האלכימאי, הדבר היחיד שנאמר לנו זה שהסיבה שזה נקרא אלכימאי זה כי הגוף הוא הכלי שבעזרתו השכל והרוח מממשים את פירותיהם. והאלכימאי זה איזשהו דימוי שהגוף הוא כמו התנור של האלכימאי או המיחם, תנור. באנגלית זה נקרא at הנור, שזה בכלל מילה מערבית, שזה פשוט אומר תנור. אבל בגדול זה איזשהו תנור מיוחד של האלכימאים, שהוא כזה בצורת מגדל ומוארך, וכל הקטע שלו שהוא מחולל חום בטמפרטורה גבוהה וזהה לאורך זמן. אוקיי, הוא לא מאבד טמפרטורה, והטמפרטורה נשארת יציבה, ובעצם הפואנטה של זה, שהתנור הזה, זה לאפשר את המיכל ואת התנאים, שבמקרה הזה זה חום, זה אש, האידיאליים בשביל להפוך את העופרת לזהב, בשביל לייצר בעצם את לזקק את התודעה שלנו, כי בסוף זה מדובר פה בדימוי, לא באמת להפוך עופרת, את החומר לזהב, אלא להפוך את התודעה הפשוטה והגסה שלנו לתודעה יותר מזוקקת וטהורה. אוקיי, וזה בעצם הדימוי פה של עופרת לזהב, וזה מה שהאלכימאים עושים, והאופן שבו הדבר הזה נעשה זה בעזרת הגוף. ולכן אל לנו לזלזל בגוף, הוא הכלי שבעזרתו השכל והרוח יכולים גם להתפתח וגם לממש את ההתפתחות שלהם. אז זה חשוב, זה חשוב, ככה לשים לנו את זה במסגרת. והדרך הנעלה של הרוח, של מכלול הרוח, הקלף השביעי של מכלול הרוח, זה נקרא האדפט, קלף מספר 21, שבתורה המודרני נקרא העולם, ורק ככה נתן עקיצה, שקראנו לזה בצורה ככה מקומית העולם, אבל זה בתכלס צריך להיות יוניברס, היקום, וככה גם אליאסטר קרולי קורא לקלף הזה דרך אגב, The Universe, שזה בהחלט שם הרבה יותר מתאים. למה יקום? כי בעצם הקלף הזה מתאר לנו את התקשורת שלנו, של הישות האינדיבידואלית, או של השכל אם תרצו, עם הבורא עצמו, בין אם זה הבורא המקומי, או בין אם זה הבורא האחד האינסופי. אוקיי? יש לנו הקלף הזה מייצג בעצם שני סוגי תקשורת, שהאחד הוא שיקוף של השני, נאמר לנו. יש לנו את התקשורת עם הביג בוס, את האולטימייט, יענו את היעד שאנחנו רוצים להגיע אליו, שזה תקשורת עם האינסוף האינטליגנטי, אוקיי? שלחילופי נקרא הבורא האחד האינסופי. אתם פעם שמעתי אומר ככה, פעם ככה, אז תבינו שזה אותו, תדעו פשוט שזה אותו דבר, שני ביטויים לאותו דבר, כי הוא לא ישות. והגדרנו את זה, הגדרנו מה הוא או מה הוא לא במפגש השני, אז מוזמנים לצפות ולרענן. בכל מקרה, התקשורת עם האינסוף האינטליגנטי, עם הבורא אחד האינסופי, עם המקור של הכל, מה שזה אומר, או הביטוי של זה, זה איזושהי חוויה של עושר עילאי, ופשוט אקסטזה רוחנית. אוקיי? זה פשוט עניין של חוויה, לא עושים שום דבר, זה לא לקבל כוחות, זה לא לשנות את המציאות, זה נטו לחוות עושר בלתי יתואר. אוקיי? להיות בתקשורת עם המקור שלנו, עם הבורא, או בורא אחד האינסופי, אין דבר מעבר לזה, אין דבר חוץ מזה בתכלס. אז להגיע, לחזור לתקשורת ולחיבור הזה, זה פשוט חוויה שאי אפשר לתאר, מלבד עושר עילאי או אקסטזה רוחנית.
אוקיי, אז זה דבר אחד שהאדפט אמרנו זה החניך הרוחני המתקדם, אז הקלף האדפט זה דבר אחד שהוא מייצג לנו. הדבר השני זה השיקוף, זה יענו את אותו דבר, אבל ברמה קצת יותר נמוכה, שזה התקשורת עם הלוגוס, שזה הבורא המקומי של מערכת השמש שלנו, או אחד מעליו, שזה הבורא של הגלקסיה המקומית שלנו, אוקיי? ובגלל זה יוניברס, היקום. כי זה בעצם ממש לתקשר ולהתחבר עם היקום כולו. ומה שזה אומר, שזה לא עם הביג בוס, יענו זה עם הסמנכ"ל אם תרצו, או המנהל אזור יותר נכון. אז התקשורת איתו, זה בעצם מאפשר לנו להשתמש באנרגיה שלו, באנרגיה של הלוגוס, שנקראת אנרגיה אינטליגנטית, שזה אנרגיה שאפשר לעשות איתה הכל. אוקיי? אבל המורה רע צמצם לנו את זה לשלושה דברים, שבסוף הכל אפשר לצמצם לשלושת הדברים האלה, שזה הרס, בנייה וריפוי. אוקיי? כי כל דבר אפשר לצמצם אותו, או שהרסנו משהו, או שבנינו משהו, או שריפאנו מישהו, או משהו. אוקיי? שריפוי זה בסוף איזשהו שימוש של הרס ובנייה על ישות מסוימת. אוקיי? כי אם להרוס תאים סרטניים זה לרפא. אוקיי? ולבנות רקמות שנפגעו זה לרפא, אוקיי? אז זה או הרס או בנייה, וגם על זה דיברתי קצת יותר בהרחבה במפגש הקודם. אז זהו ככה בקצרה, לחבר אותנו. אז היום, אלו שבעת, זה החלק השביעי של המכלול, עברנו על השביעייה, על 21 החלקים, שזה שלושת השביעיות. היום שוב נחזור על הבחירה, אחרי שיש לנו ככה את כל הרקע הזה מסביב, כדי שנוכל להבין אותו יותר טוב, את קלף הבחירה. בנוסף, נראה לכם קצת מידעים נוספים, איך להעמיק את התובנות על התרוע העתיק והשכל הארכיטיפי בפרט, בעזרת התקשור של רע. כל זה אני אראה לכם ממש עוד מעט, וככה איזה כמה מילות סיכום, ונסכם, ויהיה שמח, והכל בסדר. וזה סתם איזה תמונה ככה, שזה, אתם רואים יש את הביצה, שזה הפוטנציאל, והופה, מה נמצא בתוכה? האפרוח. אוקיי? כי זה שיקוף, כי אנחנו עכשיו עוסקים עם הביצה, חברים. כל מה שעד עכשיו עשינו זה רק ראינו את הביצה, אם אנחנו רוצים להיות אפרוח, צריך להעמיק קצת יותר. וכסת"ח, כן. טוב, אז הפעם ככה קצת נשנה את העניינים. אז אנחנו נתחיל עם הישר בחקירה משותפת, כי אני רוצה ככה שיהיה לנו, ככה שיהיה להקלטה חקירה משותפת של הקלף הזה, שהוא קצת שונה, ואז אני אתן עליו מידע, וככה נצלול בדוך. קודם כל, המורה רע נתן דרך איך הוא מציע ללמוד את התרוע העתיק, את השכל הארכיטיפי לפי התרוע העתיק, והוא מציע לעשות את זה בשלושה שלבים. אז את השלב הראשון מדובר בעצם במה שעשינו עד עכשיו, שזה לקחת קלף אחד, להסתכל עליו ולפרוט את כל הפרטים שלו אחד אחד, לשאול מה כל פרט בסמל, מה כל פרט בקלף מייצג עבורנו. אוקיי, הוא משתמש בשאלה, הוא אמר שכשהוא עבד עם הכהנים במצרים, הוא הצביע על סמל, או לא הצביע, אבל בחר סמל ואמר להם, מה אתה מרגיש שהציפור מסמלת? מה אתה מרגיש שהכדור מסמל? מה אתה מרגיש שהדמות הזכרית מסמלת? וכולי וכולי. ושימו לב, הוא תמיד אמר, מה אתה מרגיש, לא מה אתה חושב. למה? כי הוא רוצה את האינטואיציה שלנו, לא את האינטלקט. אוקיי? מרגיש וחושב, שני דברים שונים. הוא פונה לשכל אחר לגמרי, יש את השכל האינטלקטואלי, שזה החושב, ויש את השכל האינטואיטיבי, זה המרגיש, אוקיי? וזה לא המצאה שלי, המורה מדבר על זה שוב ושוב, והוא מדגיש ואומר שיש לנו שני שכלים, אחד אינטלקטואלי, אחד אינטואיטיבי, אוקיי? האינטלקטואלי זה הזכרי, האינטואיטיבי זה הנקבי, אפשר להקביל אותם אל הקוסם והכהנת בהקבלה, והוא אומר שבשביל ללמוד את התרוע העתיק והשכל הארכיטיפי, צריך ללמד את שניהם וצריך להשתמש בשניהם, אוקיי? אז, וזה מה שניסיתי לעשות פה איתכם. שכאשר הבאתי לכם את המידע של המורה, אז הפעלתי לכם ופניתי אל השכל האינטלקטואלי, השכל הזכרי שלכם, זה שחושב, אוקיי? שחושב על מידע, הוא מקבל מידע במילים, וחושב עליו, מעבד אותו, חושב, מפיק עוד תובנות.
זה השכל האינטלקטואלי. במקביל, כשעשינו את החקירות, אז ניסיתי לפנות אל השכל האינטואיטיבי שלכם, השכל הנקבי. אוקיי, ובגלל זה כל פעם שאלתי מה זה מייצג עבורכם, אוקיי, מה זה מייצג עבורך, ולא מה כתוב בספרים, כי זה לא רלוונטי. שאלה מה זה מייצג, כשרינה מסתכלת על הקלף, השאלה מה הקרוקודיל מייצג לרינה, לא מה הוא מייצג למצרים, זה לא רלוונטי. אוקיי, בגלל זה גם בסוף נתתי את זה, סתם בשביל להרחיב לכם אה, להרחיב לכם את, את היכולת להפיק תובנות. כי זה עזר לי להבין שאוקיי, אם קרוקודיל, נגיד עבורי ברמה האישית היה מייצג איזה יצור כזה מוזר וחייזרי, אז הייתי מסתכל על זה בצורה אחת, אבל אחרי שאני מבין שלמצרים זה מייצג סכנה, ואני רואה קרוקודיל, רואה יצור שמייצג סכנה בנתיב הקוטביות השלילית, זה עושה לי היגיון, כי בנתיב השלילי יש פחות הגנה, יותר סכנה, טרילילי טרללה, כזה, אוקיי? אבל אם זה לא, אם הסמליות התרבותית לא מעשירה אתכם, אז תזנחו אותה, הכל בסדר. המטרה היא לתת לכם עוד כלים, להגדיל לכם את השק, את שק הכלים, בשביל שתוכלו לגשת, לגשת לקלפים האלה, ולהשתמש בשני השכלים שלכם, ולהפיק את התובנות האישיות שלכם. אז אני רגע חוזר לשלב הראשון, אז הוא מחולק לשני שלבים, או לשני רבדים. אחד זה החקירה בודדת, אוקיי, שזה לקחת קלף קלף, ולבדוק להסתכל על כל הפרטים שלו, ולנסות להבין מה מייצגים לנו, ומה הקלף כשלם, כארכיטיפ, כסמל שלם, מייצג עבורנו, אוקיי, מה הקלף הקוסם כולו, המטריצה של השכל, מייצגת עבורנו. בתור מטריצה של השכל, לא בתור פאזל של פרטים, אוקיי? אלא בתור בתור השלם הגדול מסך חלקיו. זה אחד. השלב השני זה להבין את ההקשרים בין המכלולים השונים, כלומר, הסדר שבו אנחנו חוקרים את הקלפים אחד אחד, זה כפי שעשינו, שזה מטריצה של השכל, מטריצה של הגוף, מטריצה של הרוח. ואז מפעיל הפוטנציאל של השכל, מפעיל פוטנציאל של הגוף, מפעיל פוטנציאל של הרוח, וכן הלאה. אוקיי, זה בעצם חלק הראשון של כל המכלול, שלושת המטריצות של המכלולים, שלושת המאפשרי הפוטנציאל, וכולי וכולי. למה? כי כשאנחנו משווים אותם אחד מול השני, בגלל זה גם עשינו, אם אתם זוכרים, בסוף המצגת הראיתי לכם את שלושת המטריצות, שלושת המאפשרים, ככה שלושת החלקים, אחד ליד השני, כי זו המטרה. בעצם לנסות להבין את ההקשרים בין שלושת המכלולים, בין מה הקשר של השכל לגוף והרוח, מה הקשר ביניהם. קודם כל ברמת המטריצה, אוקיי? המטריצה אמרנו מרחב ההתפתחות של המכלול. מה הקשר בין שלושת מרחבי ההתפתחות? אוקיי, מה הקשר ביניהם? אוקיי? כי אם לשלושתם יש מרחב התפתחות, אז קודם כל זה אומר שיש דמיון ביניהם, כי זה המרחב שמאפשר את ההתפתחות למכלול, שבזכותו קיימת התפתחות, אוקיי? והוא בעצם מציג לנו מהי ההתפתחות של המכלול, ואז גם יש את השוני, כי כל מכלול מתפתח בצורה קצת אחרת. אז המטרה היא רגע לנסות להבין את הדברים האלה, לעשות את ההקשרים, ולהתחיל לגבש את השם תובנות ככה קטנות וחלקיות, וזה בסדר, זה בסדר שבהתחלה הדבר הזה הוא לא ברור, הוא לא מובן, הוא מאוד מפוזר, זה בסדר, זה אמור להיות ככה, זה שלב שלב, אנחנו לאט לאט תזכרו, השכל מתפתח בזמן, אוקיי? זה גם ללמוד את הטרו, לוקח זמן, אי אפשר לצפות במישהו מקשקש שעה ולדעת על הטרו, זה לא עובד ככה. חייבים לעשות עם זה עבודה לאורך זמן. אני כבר מספר שנים לומד את זה, וכל פעם מגלה דברים חדשים. המורה שלי לטארות 30 שנה עוסקת בטארו, וגם היום מגלה דברים חדשים. יתרה מזאת, כשאני באתי לקורס שלה, ופתאום הצבעתי לה על כל מיני דברים בקלף, היא אמרה לי, וואלה, לא שמתי לב. אחרי 30 שנה. עכשיו, אני לא אומר את זה חלילה בשביל לזלזל בה או להקנית אותה, אלא אני בא להראות לכם שאפילו מאסטרים כדוגמתה, עדיין לא יודעים הכל על הטארו אחרי 30 שנה. כי אין לדבר הזה סוף. אוקיי? ההתפתחות היא אינסופית, הלימוד של הטארו, למידת הטארו היא אינסופית. אז זה משהו שדורש זמן, אתם לא יכולים לעשות קורס, לעשות סדנה, לצפות בסרטון ביוטיוב ולצפות שאתם תבינו את הטארו, זה פשוט לא עובד. בין אם זה הטארו המודרני ובין אם זה הטארו העתיק, שהם שני דברים שונים לגמרי, שבמהות שלהם זהים. אבל שני נתיבים שונים של השכל הארכיטיפי, אפשר לומר, או של האופן
בו ניתן לעבוד עם השכל הארכיטיפי. השלב השני, ש... שרע אומר לנו איך ללמוד. אז אחרי שהתחלנו לגבש תובנות על הקשר בין שלושת המכלולים ועל כל אחד משבעת החלקים, אז הוא אומר לנו, תעשו חקירה זוגית, ותעשו את זה בשביל להעמיק על קוטביות, בהכרח קוטביות מינית, ועל קשרים, על הקשרים פנימיים בתוך המכלול עצמו. החקירה הזוגית, בעצם הוא בא ואומר לנו, תסתכלו על חלק, על המטריצה ועל מאפשר הפוטנציאל, אוקיי? הקוסם והכהנת. תסתכלו על שניהם יחד ותחפשו את ההקשרים ביניהם, תנסו להבין ולפתח תובנות על ההקשרים ביניהם. אוקיי, אז יש לנו שם זכר ונקבה, ולכן קודם כל עניין של קוטביות, קוטביות מינית. ולכן הוא בא ואומר את זה, הוא אומר את זה בפירוש, זה לא המצאה שלי, אוקיי? הוא אמר את זה בפירוש שהחקירה הזוגית מאפשרת להעמיק בעניין הקוטביות המינית. הוא לא אמר קוטביות מינית, הוא אמר קוטביות, פולריטי. עכשיו, אני סובר שמדובר בקוטביות מינית ולא קוטביות רוחנית. אוקיי, ואני התחלתי באחד המפגשים הראשונים, אולי השלישי, אולי הרביעי, לא זוכר, שדיברתי על זה, שכשהוא אומר פולריטי, אנחנו רואים בתקשור של רע את המילה פולריטי, וזהו. ואז הרבה הרבה מילים מעבר, אבל כשהוא אומר פולריטי, הוא מתכוון, יכול להתכוון לשני דברים, או קוטביות רוחנית או קוטביות מינית, שאלו שני כתבים, אלו שני צורות קוטביות שונות. עכשיו, לפי התשובה שלו, אפשר להבין ולהסיק על איזה מין הקוטביות, איזה סוג קוטביות הוא מדבר, מינית או רוחנית, או לפי השאלה שדון שאל אותו. בדרך כלל, הקטע הוא שבדרך כלל דון שאל אותו על קוטביות רוחנית, אבל הוא לא אמר קוטביות רוחנית, הוא אמר קוטביות. אז רע ענה לו בקוטביות. אבל כשאתם קוראים, לפעמים חלק מהתשובות שאתם קוראים אותם, אז נשמע שהוא לא מדבר על קוטביות רוחנית, אלא על קוטביות מינית. כי זה פשוט לא עושה היגיון כשאתם מנסים להדביק את התשובה שלו על קוטביות רוחנית. ורוב הפעמים שזה קרה גם נראה לי שדון קצת יצא מבולבל וניסה להבין יותר טוב, ואז אולי זה יתבהר, אולי לא. אבל בקיצור, חקירה זוגית, בשביל להעמיק בקוטביות המינית ובמהות שלה, במשמעות שלה, וגם על ההקשרים הפנימיים של המכלול עצמו, אוקיי? מטריצה ומאפשר פוטנציאל, מה הקשר ביניהם? אחר כך הוא אומר לנו, הזרז והתנסות המכלול, אוקיי? שאם אנחנו ניקח לדוגמה את השכל, אז הקיסר והקיסרית, או הקיסרית והקיסר יותר נכון. עוד פעם, זכר ונקבה, מה הקשר ביניהם? ואז הוא אומר לנו, את מסמן המכלול, מספר 5, הכהן, במקרה הזה, הירופנט, להצמיד אותו לקלף הבחירה, אוקיי? השוטה. אוקיי, אז מה הקשר ביניהם? שהבחירה היא לא שייכת למכלול, אבל המכלול בסוף עושה אותה. אז היא כן קשורה, אבל הוא אומר לנו שבמקרה הזה זה מה שמעשיר אותנו. המסמן המכלול והבחירה. ואז הטרנספורמציה והדרך הנעלה, מה הקשר ביניהם? הקשר במקרה הזה, שוב, שהזכר והנקבה היה לנו בעיקר ב-1 עד 4, אחר כך זה קצת הולך לאיבוד, אבל עדיין, יש פה עניין אולי גם של קוטביות, אפשר לראות דברים, ואתם יכולים גם לקחת את הדבר הזה שלב אחד הלאה, ולעשות עוד זוגות, כן? ולא רק את הזוגות שאמרתי לכם, שזה הזוגות שהוא מציע. בסיכום של השיעור גם כתבתי לכם את זה יותר מפורט, אבל תרגישו חופשי לקחת שני קלפי טארוט, באופן אקראי אפילו, להצמיד אותם זה לזה, ולשאול את עצמכם מה הקשר ביניהם, ולנסות להפיק עוד ועוד תובנות. אוקיי? אבל אנחנו תכף נתנסה בזה, אם כי קצת בחפיף, כי יש עוד הרבה מה לומר, אבל תוכלו אחר כך לעצור את הסרטון ולהעמיק בזה בעצמכם, והכל בסדר. ושלב נוסף שהמורה רע אומר לנו איך ללמוד את הקלפים, את הטארו העתיק. השלב השלישי, שהוא השלב המתקדם ביותר, ושאנחנו לא נתעסק בו, זה מדבר על גילום הארכיטיפ במציאות, ונאמר לנו שזוהי עבודה רוחנית מתקדמת, עבודתו של האדפט, החניך הרוחני המתקדם, האדפט, קלף 21, הקלף השביעי של מכלול הרוח, אוקיי? זוהי עבודה לא ניתן לעשות אותה, אם אנחנו לא מבינים ברמה מעמיקה את הארכיטיפים, כי אם לא נדע מה זה הקוסם, ונבין מה זה אומר להיות קוסם, לא נוכל לגלם את זה במציאות. איך נהיה קוסם? מה, נשלוף ארנב מהכובע? זה לא להיות קוסם, זה להיות בדרן.
אוקיי, המטריצה של השכל לא מדברת על זה, מדברת על משהו אחר לגמרי. מקווה שזה היה ברור, כן? ואם לא, תחזרו לסרטון. אבל כל הקטע בעבודה הזאת, שזה לא גם דרמה תרפיה, אוקיי? זה לא לשחק אותה, אני קוסם, אני עושה בכאילו. לא, לא, לא. זה ממש ללבוש את הארכיטיפ, להיות הארכיטיפ. הוא לא אומר, אני השתמשתי במילה גילום, אבל רע אומר to become the archetype, להיות הארכיטיפ, אוקיי? זה לא לגלם אותו, לגלם זה גם שחקן עושה, על הבמה, בתיאטרון. אנחנו פה, המטרה היא לא לגלם ולא להציג ולא לעשות בכאילו, אלא להיות הקוסם, להיות כהנת, להיות הירופנט, להיות הקדוש המעונה. אבל בשביל שנוכל להיות הדבר הזה, אנחנו חייבים להבין אותו לעומק. ולכן זה עבודתו של התלמיד המתקדם. מעבר לכך, גם אה, רע נותן איזושהי כוכבית, איזושהי אזהרה קטנה לגבי השלב הזה, שאם אנחנו מנסים לעשות את השלב הזה מבלי שיש לנו תובנות מעמיקות על הטרו, על הארכיטיפים, אז אנחנו בהכרח נשלול את הרצון החופשי של אלו הסובבים אותנו כאשר אנחנו עושים את זה. במילים אחרות, אם אנחנו מנסים להשתמש בארכיטיפים בצורה המתקדמת ולגלם אותם במציאות בשביל לעשות את העבודה רוחנית מתקדמת, אם לא נעשה את זה בצורה ראויה, בצורה זהירה, בצורה מיטיבה ונכונה, כאשר אנחנו נבין ונפנים אותם בצורה מעמיקה, אז אנחנו נפגע באחרים וגם בעצמנו בהכרח. אוקיי? ואם אנחנו בנתיב הקוטביות החיובית, נתיב החיובי, שירות לאחר, אז אנחנו ניפגע שבעתיים, כי אנחנו נאבד קוטביות ברגע שנעשה את זה. אז אנחנו ננסה להעצים את הקוטביות שלנו על ידי העבודה הזאת, כי זה הפואנטה של העבודה הרוחנית, להעצים את הקוטביות, ובמקום לעשות את זה אנחנו נבטל לעצמנו את הקוטביות, אוקיי? כי נשלול רצון חופשי של האחר, זה דבר שהוא שמור לקוטביות שלילית, זה דבר שמייצר קוטביות שלילית, לשלול את הרצון החופשי של האחר. אז תגידו, אם אנחנו בקוטביות השלילית, פוסעים בנתיב השלילי, אז סבבה, ככה להבין את זה חצי כוח ולהתחיל להיות קוסם במציאות. אז גם לא. אז רע אומר לנו שגם זה לא, זה אולי יכול לעבור בגרון, אבל גם זה עדיף שלא. למה? כי גם האדפט השלילי, אוקיי, מישהו באמת חניך רוחני מתקדם, יעדיף לעשות עבודה רוחנית בצורה הרבה יותר מזוקקת וטהורה, כי תהיה הרבה יותר עוצמתית. אוקיי, ובסוף גם מי שבנתיב השלילי, הוא רוצה, מה הוא רוצה? להעצים לעצמו את הקוטביות. במיוחד הוא רוצה להעצים לעצמו את הקוטביות. אז אם הוא יוכל לעשות את זה בצורה יותר טובה, עדיף לו לחכות וללמוד עוד קצת, בשביל שאחר כך הוא יצבור פי 17 קוטביות, מאשר אם הוא יעשה את זה ככה באמצע הדרך ויצבור 5.5. לא שווה. אוקיי, רוצה כמה שיותר. אז גם, זה עניין להיזהר לעשות את זה, במילים אחרות, לא למהר לעשות את זה. ודבר נוסף, רשמתי פה יצירתית וייחודית, כי רע אומר לנו שהשלב הזה הוא מאוד ייחודי ומאוד יצירתי, ויש אין סוף דרכים לעשות את זה ולגלם את הארכיטיפים במציאות, וכל ישות, כל אדם יעשה את זה בצורה ייחודית ויצירתית, ובאופן שיתאים לו. במילים אחרות, האופן שבו אני אהיה הקוסם במציאות, זה לא האופן שבו אתם תהיו הקוסם במציאות. ולכן זה לא משהו שאחרים יכולים ללמד אתכם. משהו שבהכרח לומדים אותו לבד, בעצמנו, אוקיי? בניסוי וטעייה, וגם בהדרכה עליונה. מה זה הדרכה עליונה? הרי, ולמה הדרכה עליונה? למה אני אומר את זה? כי זוהי עבודת האדפט. האדפט, אמרנו, מוצג לנו בקלף 21, אוקיי? הדרך הנעלה של הרוח. ואמרנו שמה שהקלף הזה מציג לנו, תקשורת עם הבורא. אז אם אתם מתקשרים עם הבורא, תהיו בטוחים שהוא יכווין אתכם וידריך אתכם ויסביר לכם איך לעשות את זה כראוי. ולכן, זוהי כנראה הדרך היחידה ללמוד את זה. אוקיי? קודם כל תתקשרו עם הבורא, ואז תתחילו לעשות את זה. לא הפוך. וזה לא הלצה, חברים. זה רציני לגמרי. אוקיי? הדבר הזה הוא לא הגשר, אוקיי? השלב הזה הוא לא הגשר אל התקשורת עם הבורא, אלא הוא התוצר של התקשורת עם הבורא. ולכן רע
המורה רע לא יכול ללמד אותו, לא לימד אותו אחרים, כי לא ניתן ללמד אותו. ישות אחת לא יכולה ללמד ישות אחרת לעשות את הדבר הזה, כי זה מאוד ייחודי, מאוד אינדיבידואלי, וזה בהכרח קורה אחרי שכבר יצרנו קשר עם הבורא. וכשיצרנו קשר עם הבורא, תהיו בטוחים שאתם תדעו מה לעשות ומתי. אוקיי? שזה כל הפואנטה בדבר הזה. אז זהו. בגדול, מקווה שזה היה ברור. אז עכשיו אנחנו הולכים ככה לרוץ, לראות ככה את כל הקלפים לנסות קצת בחקירה זוגית. אז לפני זה, אמ, השקופית האהובה עליי, תזכורות. אז אמרנו צבעים וכיוונים, דיברנו על זה כבר עשרות אלפי פעמים, בטוח שאתם זוכרים, זכר ונקבה זה האיכויות. אם כי זמן טוב להזכיר, שאומנם זכר ונקבה לא שווה גבר ואישה, אבל כן, יש איזשהו קשר לישות שמתגלמת בגוף זכרי, אוקיי, והישות שמתגלמת בגוף נקבי. אמרנו שהמטריצה של השכל קשורה לגבר, ומאפילת הפוטנציאל של השכל קשורה לאישה. כי יש איזשהו קשר שם, והדבר הזה בהכרח מתבטא בעניין חילוף אנרגיה מינית, אז אם אתם לא בקטע של חילוף אנרגיה מינית, זה פחות רלוונטי, אבל משהו ככה לזכור אותו. מעופפים אמרנו, רוח, מייצג רוח מחוץ למכלול הרוח, ומנח כנפיים. ממש חשוב, קובייה זה אשליית המציאות הפיזית, אשליית חומר, ספירה, כדור, או פוטנציאל, אובייקט פוטנציאל קסם, הגוף אמרנו, שיקוף הופכי לשכל, מכלול הרוח, מדובר על עבודת אור, זווית ישרה, קשר לזמן מרחב, ואיזשהו משאב לדבר הזה. המכלול מתפתח בין הגלגולים, שזה מסמן המכלול בטרו, ולא רק, הוא מתפתח גם בגלגול וגם בין הגלגולים. וגילינו את זה פעם קודמת, ספינקס. רבותיי, אנחנו נראה עוד כמה ספינקסים בטרור, ראינו כבר כמה ספינקסים, אבל עכשיו אנחנו יודעים מה זה אומר, שזה אומר זמן, זמן. ספינקס קשור גם לרצף הזמן מרחב, וגם מייצג זמן, מרוצת הזמן, תהליך בזמן. אז עכשיו, אני אעלים את עצמי. טוב, אז בואו רגע ככה נתנסה טיפה. קודם כל, אז שוב, זה ככה מזכיר על השלב השני, מה שהוא אמר לנו, חקירה זוגית, בחינת הארכיטיפים בזוגות, תעורר תובנות על טיב הקוטביות המינית בהכרח, ותעמיק את תובנות המכלול כולו, אוקיי? אז ככה, כשאנחנו מסתכלים עכשיו בזוגות, בואו ננסה גם בפריזמה של קוטביות מינית רגע, זכר ונקבה, והקשר ביניהם, אוקיי? זה המושיט ידו וזו הממתינה להנהגה, ולקשרים במכלול. אז פה יש לנו קודם כל את השכל, מטריקס אוף דמה, המטריצה של השכל, ומאפילת הפוטנציאל של השכל, קוסם והכהנת. אחרי שאתם מסתכלים, תשאלו את עצמכם מה הקשר ביניהם, מה הדינמיקה ביניהם, מה האינטראקציה ביניהם, מה דומה, מה שונה, מה... איך הם מעשירים זה את זו, איך הם פועלים זה עם זו. אוקיי, ואולי זמן טוב, ככה לתת תזכורת קצרה, מטריצה, מרחב ההתפתחות, הקוסם הוא מלא בפוטנציאל, אוקיי, הספירה והכדור שהוא מוחז, זה פוטנציאל הקסם, והרוח, הציפור כלואה בתוך הקובייה, בתוך האשליה הפיזית, והיא לא יכולה להתממש עד אשר הוא ייגש אליה, ישחרר אותה, יתחיל להגשים במציאות את הרוח, כי זהו רצונו, הקוסם הוא התודעה המודעת לעצמה, בעלת כוח הרצון. אוקיי, הרצון להגשים את הרוח בחומר, לשחרר את הציפור לחופשי. אוקיי? זה הרצון, להגשים את הרוח בחומר, לשחרר את הציפור בחופשי, ומודעות עצמית, כלומר לעשות את זה בצורה מודעת, לא באהלן אהלן, או ככה אה, לא באי מודעות, כי זה גם לא אפשרי, אבל בסדר. עכשיו, הוא מודע, הוא בוחר, הוא רוצה, אוקיי, רוצה להגשים משהו, הוא בחר, מה הוא עושה? מה קורה הלאה? איך הוא עושה את זה? הוא לא יכול לעשות את זה לבד. הוא צריך את הגברת, את זוגתו, את הכהנת, אוקיי? כי אמרנו, היא מפעילה את הפוטנציאל, או מאפשרת מימוש הפוטנציאל. הפוטנציאל נמצא אצלו, הוא אוחז בו בידו, זה הספירה. אבל היא מפעילה את זה, היא זו שמאפשרת לו לעשות את זה, ולהפעיל את הפוטנציאל. אוקיי? זאת אומרת שעכשיו הוא צריך להושיט ידו אליה. אמרנו, זה כל הפואנטה של הזכר, להושיט ידו אל הנקבה, והנקבה פשוט ממתינה להושטת ידו, ממתינה להנהגה. אז בואו ניקח את זה צעד קדימה.
ונשתמש בספירה כדימוי. רציתי להנפיש, אבל שכחתי, תסלחו לי. אז הקוסם מחזיק פוטנציאל, בחר מה הוא רוצה לממש, עכשיו הוא מעביר את הכדור, ליטרלי, אל הכהנת, אוקיי? הוא מושיט לה את הספירה, אוקיי? דמיינו שהוא זורק לה את הכדור, והיא תופסת אותו, ועכשיו, ברגע שהיא תפסה את הכדור, ואפשר להתחיל להגשים, מה קורה? הופה, הם השתנו, ועכשיו, אוקיי, אתם רואים, הקיסרית היא הנקבה, היא הכהנת עם הכדור, והיא גם מחזיקה את הציפור. אוקיי? הציפור המשוחררת. למה? כי היא זו שיכולה, היא זו שמאפשרת לקוסם לשחרר את הציפור, להשתמש בכדור, להגשים את הרוח בחומר. זהו רצונו, והיא זו שמאפשרת לו לעשות את זה. רק בזכותה הוא יכול לעשות את זה. אוקיי? ולכן העניין הזה של הקוטביות המינית, שהזכר והנקבה תלויים זה בזה, זקוקים זה לזה, עובדים זה עם זה, ומעשירים ומפתחים זה את זו. זה כל הפואנטה. אז הכהנת הפכה לקיסרית, ואז בואו נגיד שאוקיי, היא הטעינה לו את הכדור, אמרנו הכדור פוטנציאל קסם, הספירה היא מלאה בקוטביות רוחנית, או זו המטרה שלה בסוף, להיות מלאה בקוטביות רוחנית. אז היא מטעינה לו את זה באופן חלקי, ואז זורקת לו את זה חזרה. ברגע שהיא זרקה את הכדור לקוסם בחזרה, הוא הפך לקיסר, אוקיי? הוא עלה שלב, הוא השתדרג, כבר לא ילד. הוא נער, או גבר, תחליטו אתם. הוא מחזיק את הכדור, ועכשיו הוא מתנסה בקוטביות, אוקיי? אמרנו הקיסרית היא הזרז, או הזרז אמרנו זה הזדמנות לצבור קוטביות רוחנית, אוקיי? הזדמנות לצבור קוטביות רוחנית, הזדמנות לממש את הרוח בחומר, אוקיי? וההזדמנות יכולה לבוא אחרי שנבחר משהו לממש. אוקיי? זאת אומרת, קודם כל צריכה להיות בחירה, קודם כל צריך להפעיל את הרצון. זה לא ממש בחירה, זה יותר רצון. תפעילו את הרצון, ואז תקבלו הזדמנות להגשים את הרצון. ואז הקוסם, שזה השכל המודע, הופך לקיסר, מטרתו. עכשיו הוא מתנסה בהזדמנות, אוקיי? הוא מאבד את הזרז, הוא מתחיל לממש את הרוח בחומר בצורה כזו או אחרת, הוא מתחיל לצבור קוטביות שנמצאת לו בתוך הכדור מטעין אותה קצת יותר, אוקיי? וכל שאר הסמליות פה, לא משנה, לא נדבר עליה כרגע, תערערו על זה בעצמכם, אבל שימו לב מה קרה על ציפור, היא נמצאת עכשיו על החזה שלו, אוקיי? היא מוטבעת בקיסר, היא חלק ממנו, אוקיי? היא כבר לא כלואה, אלא היא עפה, הכנפיים שלה פרוסות, שימו לב, אצל הקיסרית רק כנף אחת פרוסה, אצל הקיסר שתי הכנפיים פרוסות, אוקיי? אצל הקוסם שני הכנפיים היו סגורות. תראו את השינוי, את התהליך. תכף אנחנו נראה אותו יותר טוב, כי אני אראה לכם כל ארבעה. אבל יש פה תהליך התקדמות, אוקיי? ההתקדמות הזו קורית בעקבות אינטראקציה בין הזכר לנקבה, בין השכל המודע והשכל הלא מודע, השכל הזכרי, השכל הנקבי, אוקיי? אז זה מתחיל קוסם הכהנת, הופך לקיסרית והקיסר. אמ, וזהו, ושימו לב גם, תרגישו חופשי לעצור לשאול את עצמכם מה זה אומר, לתהות על זה. אם אתם רוצים, תקראו את מה שכתבתם או את כל התובנות שהיו לכם. עד עכשיו מקווה לפחות שאתם כותבים את התובנות. כדאי, מומלץ, אחרת שוכחים אותם מניסיון. ויש הרבה תובנות, אז כדאי לרשום ולחזור אליהם מדי פעם. אז תסתכלו, תשאלו את עצמכם מה הקשר, מה הדינמיקה, איך הם מעשירים זה את זו, איך הם פועלים זה עם זו, וכולי וכולי. טוב, בואו נראה רגע את כל הארבעה. אוקיי, אז שימו לב, סידרתי לכם גם בצורה כזו, שתראו את שני הזכרים ושתי הנקבות, אוקיי, הפרדתי אותם, ככה עשיתי כמו בבית כנסת, חלקת נשים, חלקת גברים, אז תראו הקוסם והקיסר, תראו גם את הקשר ביניהם, תראו את הקיסרית והכהנת, את הקשר, אוקיי, אז שוב, אנחנו רואים פה את העניין הזה של אמ, ה- הקוביות והכדורים והציפורים. אוקיי, שימו לב איפה הציפור אצל הכהנת. היא נמצאת על העמודים. על העמודים. מה העמודים מסמלים? את הקוטביות, שהיא עמודי היסוד של הממד הזה. היא עמודי היסוד. והקוטביות קיימת עבור המטריצה בשביל לבחור ממנה, ולא לבחור אם לבחור, או אם להתכתב. אין לו בחירה בהאם לצבור קוטביות או לא לצבור קוטביות.
הבחירה שלו היא רק איזו קוטביות לצבור, אוקיי? והקוטביות הזאת נמצאת איפה? אצל הכהנת, לא אצל הקיסר, לא אצל הקוסם. אוקיי, בגלל זה, זה כל הקטע, הם חייבים זה את זו. אוקיי, הוא זה שבסוף עושה את העבודה ומתפתח, הוא מאפשר מקיים את ההתפתחות, והיא מאפשרת אותה. אוקיי, הוא מקיים אותה, היא מאפשרת אותה. בלעדיה הוא לא יוכל להתפתח, בלעדיו לא יהיה מה שיתפתח. כי רק תהיה אדמה פורה, אבל אם אין זרע שנשתל בתוכה, שום דבר לא יצמח. אוקיי, צריך גם את האדמה וגם את הזרע, אי אפשר רק אחד מביניהם. וזה כל הקטע של הקוסם והכהנת, של הזכר והנקבה, בכל אספקטים שהם, ואז מקוסם וכהנת, זכר וקיסר וקיסרית. קיסר וקיסרית הם כאילו יותר אקטיביים. בעצם אמרנו שהשם שלהם, למה השם שלהם קיסר וקיסרית? כי הם הואצלו על ידי השכל השני. הקוסם האציל את הכהנת, וכך היא הפכה להיות קיסרית. הכהנת האצילה את הקוסם, כך הוא הפך להיות קיסר. אז גם תסתכלו על הארבעה האלה בזמנכם, תעצרו, תשאלו וכולי וכולי. בואו נמשיך. בואו נמשיך על השכל. כשאמרנו שקלף הבחירה נבחן מול המסמן, או הפוך, הייתי צריך לרשום קלף המסמן, מסמן המכלול, נבחן מול הבחירה, אוקיי, בזוגית. אז יש לנו את ההירופנט ואת השוטה. אוקיי, ההירופנט, מכלול השכל, מכלול השכל, הוא זה שבסוף עושה את הבחירה, הוא זה שבסוף פוסע בנתיב, הימני או השמאלי, חיובי או השלילי. אוקיי? והבחירה נמצאת לידו, הבחירה הוא זה שצריך, אה, אולי הייתי צריך לשים אותם הפוך, ככה שהירופנט מסתכל על השוטה ולא להפך, אבל בסדר, תדמיינו, או תעשו את זה בעצמכם אם יש לכם קלפים, ותראו, תראו מה דומה, מה שונה, איך הם מסייעים להבין זה את זה, אוקיי? שהרי אם יש לנו את השוטה, הוא מדבר לנו על הבחירה עצמה, הוא מציג לנו את הבחירה, והמסמל השכל, ההירופנט, הוא זה שבוחר, הוא זה שבוחר. יש לנו את הבוחר ויש לנו את הבחירה, אחד מול השני. איך הם מסייעים לנו להבין זה את זה? מה הם אומרים לנו זה על זה? ושימו לב, אולי דבר מעניין שאנחנו רואים פה, ההירופנט נמצא בתוך הקובייה, בתוך האשליה. אוקיי? הוא מממש את הבחירה שלו בתוך אשליית המציאות, בתוך רצף המרחב זמן. אבל אין שום קובייה בקלף השוטה. אוקיי, הוא נמצא בשטח פתוח, הוא נמצא בכלל על חוף הים או משהו, נהנה לו. אז אם אין קובייה, בהכרח לא מדובר על אשליית המציאות. אוקיי, לא מדובר על רצף המרחב זמן, סימן שמדובר על רצף הזמן מרחב. אוקיי, ואפשר להגיד גם, אפשר לנסות לראות כל מיני זוויות ישרות אולי, בקלף הבחירה, מאיפה אני אתן לכם להחליט, אם בכלל, אבל סביר להניח, או ככל הנראה, האחד, ההירופנט מתקיים בתוך רצף המרחב זמן, והבחירה נמצאת מחוץ, אוקיי? זאת אומרת שאנחנו עושים בחירה בתוך האשליה מצד אחד, מצד שני, המשמעות שלה וההשפעה שלה היא מטאפיזית, קודם כל מטאפיזית ולא פיזית. אוקיי? אחר כך ההשפעות הפיזיות באות בהמשך. אבל יש פה עניין בין הרצף מרחב זמן לרצף זמן מרחב, בין הפיזי למטאפיזי. אז אולי זה משהו שגם אנחנו רואים פה. ושוב, העניין הזה של ההירופנט הוא זכר, אקטיבי, השוטה, מהו? זכר, נקבה, אנדרוגינוס, who knows? תחליטו אתם. ומה הקשר בין זה? ונגיד והיה ושניהם זכרים, מה הקשר ביניהם? שאלות, שאלות. עכשיו, טרנספורמציה והדרך הנעלה, אוקיי, שתי הדרכים והמרכבה. אוקיי, אז אמרנו, אחרי שהאירופנט, בעצם הטרנספורמציה היא של האירופנט שצריך לבחור איזשהו נתיב, אוקיי? שהמטריצה צריכה להחליט איך היא מתנהגת אל הכהנת שלה. האם היא רואה בה כקיסרית, כמלכה, כקדושה, או ככלי, כשבובה, כפרוצה וכולי וכולי. דיברנו על זה הרבה, כרגע לא ארחיב. וגם יש פה עוד פעם העניין הזה שהטרנספורמציה, אין פה קוביות, בהכרח מדובר פה לא על אשליית המציאות הפיזית, בעוד שגם במרכבה יש לנו שם את שני הדברים, אוקיי? יש לנו את הדמות הזכרית שנמצאת בתוך הקובייה, אבל יש לנו טריליון זוויות ישרות, וגם את הספינקסים שמחברים אותנו לזמן מרחב.
אוקיי? זאת אומרת שהמרכבה מייצגת לנו את הקשר בין שני הרצפים האלה, אוקיי? בין המציאות הפיזית והמציאות המטאפיזית. אוקיי, שימו לב, בסוף, בדרך הנעלה של השכל, במרכבה, זה מתנקז לנו, יש לנו פה גם את העניין הזה של ההתפתחות והבחירה שנעשתה, או שנעשית, וגם את כל העניין הזה שהוא קיים עם החיץ, אוקיי, יש לנו את הווילון מעל הראש של הבחורצ'יק, הוא מחזיק עוד פעם, הכדור חזר לנו, אוקיי, הוא לא היה לנו אצל הירופנט הכדור, הוא לא נמצא בטרנספורמציה, הוא גם לא היה אצל השוטה, והנה עכשיו הוא חזר אל הדרך הנעלה, והוא בוהק ומלא בקוטביות, ואיזה יופי, איזה כיף לו, הוא יכול לממש מה שהוא רוצה. וגם יש לו מטה, אוקיי? אז גם תסתכלו על זה, תסתכלו על זה, אחד יש לנו פה זכר ושתי נקבות, אחד יש לנו פה זכר ושני ספינקסים, שאלות, דברים לטעות עליהם, עוד פעם העניין הזה. אוקיי, המרכבה, אפשר לטעון שהמרכבה יכולה לנוע רק אחרי שבחרנו באישה אחת. או יותר נכון, אחרי שהתמסרנו לנתיב אחד ובחרנו איך להתייחס אל האישה האחת שיש לנו, כי השכל מונוגמי במהותו, הוא מונוגמי. יותר נכון, הוא פוליגמי, בגלל זה הוא קופץ ככה בין שתי חתונות, אבל המטרה היא להפוך אותו למונוגמי. אוקיי? אבל לא בכפייה, אלא מבחירה ובאהבה. בואו נראה את ארבעת החלקים האחרים. אז יש לנו פה שמתי לכם פה מסמן ליד דרך הנעלה, שתראו את הדמיון בין המרכבה והאירופנט, שימו לב, הם מחזיקים אותו מטה, אבל זה קרה בגלל שינוי שדון עשה אחרי שהוא התייעץ עם רע. כי מה שהיה במקור, אבל המרכבה, היה לו מטה אחר ביד, אז הם החליפו את המטה שהיה לו ביד למטה של האירופנט, כזה כדי להראות את הדמיון, כי מעבר לדבר הזה אנחנו רואים שני יצורים מתחת לאירופנט, שני יצורים מתחת למרכבה, באותו סדר, לבן בצד שמאל, שחור בצד ימין, כזה איזשהו היפוך. העניין הזה של הקוטביות ההפוכה, מה שהם מייצגים, העניין הזה של השלילי חיובי, שניהם בתוך קובייה, שלפני זה אין לנו אנשים בתוך קובייה בשכל, אוקיי? שימו לב, רק רופן נמצא בתוך קובייה וגם הדרך הנעלה, אוקיי? זאת אומרת שהשכל חייב את הקובייה הזאת, אבל המטריצה לא נמצאת בתוך הקובייה, היא מחוצה לה, הכהנת לא נמצאת בתוך הקובייה, היא מחוצה לה, הקיסר והקיסרית לא נמצאים בתוך הקובייה, אלא מחוצה לה, אוקיי? שימו לב, ופה הם בתוך הקובייה, יש פה עניין, ויש לנו את הטרנספורמציה והבחירה שהם נמצאים ככה באוויר הפתוח, בחוץ, לא בתוך קובייה, אין קוביות בכלל, ושימו לב שגם שני שמשות, גם בשני המקומות האלה יש, אפשר לומר, ולכל אחד יש איזה עניין עם השמש, וכולי וכולי, וכל השאר גם, תראו פה את העניין הזה של השתיים, אחד ושתיים, אחד ושתיים, אחד ושתיים. דמות זכרית, שתי דמויות אחרות. חוזר על עצמו. לא בבחירה, אבל בשלושת החלקים של השכל. כל השאר אותיר לכם, כי צריך להתקדם, ואין מה לעשות. אז בואו רגע נראה ריל קוויק גם את הגוף. שוב, תרגישו חופשי לעצור את הסרטון, וככה לחקור בעצמכם, אין לכם את הקלפים. אז עוד פעם, מטריצה מול מאפשר פוטנציאל, פעם נקבה מול זכר, הגוף שיקוף הופכי לשכל, אז המטריצה היא נקבית, ומאפשר פוטנציאלי הוא זכרי, בשכל זה היה הפוך, אוקיי? ואמרנו, מרחב ההתפתחות של הגוף, תנועה בלתי פוסקת, שהמטרתה לווסת אותה, ובעצם ללמוד, לנהל אותה, ולהשתמש, לנהל את התנועה הזו ביעילות. ושימו לב, שבמטריצה של הגוף, יש לנו ספינקס על האריה. מה ספינקס אומר? זמן. פתאום אנחנו רואים את זה ורואים, יש לנו פה עוד סמל שגילינו מה הוא אומר. זמן. אוקיי, סימן שגם התפתחות הגוף, ובהכרח מטריצה של הגוף, תלויה בזמן. אולי זמן קטנצ'יק, אבל זמן. ואחר כך הם הופכים לדבר הבא. אוקיי, הזרז וההתנסות. אז עכשיו הזרז לא בדיוק זכר, אין שם איזושהי דמות נוכחת, יש שם דמויות חייתיות, חצי אנושיות אם תרצו. שוב פעם, ספינקס, אוקיי, ספינקס נמצא הוא פעם מחונף דרך אגב, הוא נמצא על הגלגל,
עוד פעם, זמן עניין של זמן, ובהתנסות יש לנו אריה, גם ראינו במטריצה אריה, תכף נראה את הכל ביחד. גם אריה אני לא חושב שדיברתי עליו אף פעם, אז אולי זמן טוב להגיד שאריה בעין תרבותית הוא קשור למלכותיות ולעוצמה של, בוא נגיד ככה, סיפורים שהפרעונים יכלו לשלוט באריות בעזרת כוח המחשבה, לא רק פרעונים, גם הכוהנים, והפרעונים תמיד השאירו אריה ככה בכלוב, או לא בכלוב, ככה ליד, אריה כזה כנוע, בשביל להראות את העוצמה שלהם. ופרעה שלא יכל לשלוט באריה, הוא היה פרעה חלש. יענו, יש פה איזשהו עניין של עוצמה ומלכותיות. אז סתם משהו לטעות עליו, אם זה עוזר לכם. יש עוד כל מיני סיפורים מעניינים על אריות והכוהנים המצריים, אבל אני לא אכנס לזה, כי אין זמן. וגם אי אפשר להוכיח את זה, אבל בסדר. אז אלו ארבעה. עוד פעם, שמתי לכם את המטריצה ליד ההתנסות. תראו, זה עוד פעם גברת, בשניהם נקבית, אוקיי, זו הנקבה שהתפתחה פה. בשניהם יש אריות. הספינקס יושב על האריה ככה במטריצה, אבל בהתנסות הגברת כבר משחקת איתו. הציפורים ככה מרחפות לה באוויר במטריצה. בהתנסות הם נמצאים על הראש שלה. בקיצור, יש פה קשר מאוד מאוד מעניין, ככה אתם יכולים להתבונן בו. ואז יש לנו את הגלגל ואת החכם, מה הקשר ביניהם, מאיפה הגיע פתאום היצורים המוזרים האלה על הגלגל. שימו לב גם עוד פעם אני חוזר ואומר שאחד הדמויות פה על הגלגל זה בעצם ראינו אותו בקלף, במטריצה של הרוח, קלף השטן, תכף אנחנו נראה את זה, ואז ככה אולי תראו שאני לא משקלף עליכם, אבל אם זה לא נראה לכם דומה אז בסדר. אבל יש פה איזשהו עניין. וגם הנחשים, שימו לב שגם בגלגל יש נחשים, וגם ליד הכומר הזה, כי הוא לא באמת נראה מצרי פה, אז גם לידו יש נחשים. גם מה זה אומר, והכנפיים, מה קרה להם, עניינים. אז בואו נעבור. אז עוד פעם, בחירה מול מסמן המכלול, מסמן הגוף, המרתיר, הקדוש הממונה. שימו לב, הפעם הם כן מסתכלים זה על זה, כך יצא. אבל גם, עוד פעם, המרתיר, הקדוש המעונה, היחיד שמסתכל לצד ימין בקלף. שאלה לטעות עליה. וזה הקדוש המעונה שמייצג את מכלול הגוף עצמו. אוקיי, ויש לנו פה גם, משני הצדדים שלו אתם רואים פירות, והוא יש לו משני הצדדים שק, והוא למעלה, תלוי מהרגל, והוא עם רגליים ככה על הקרקע, והכל בסדר. ועצים ובלגנים, וגם קובייה, הוא אחד בקובייה, אחד לא בקובייה. גם תעצרו את הסרטון, תסתכלו, תשאלו את עצמכם שאלות, ככה, בואו תמשיכו הלאה. אנחנו נמשיך. אז, הטרנספורמציה והדרך הנעלה, הופה. עכשיו תראו פתאום יש לנו פה משהו קצת שונה מאוד. בעצם גם מקודם, בכלל, מכל הגוף, ככה מבלבל לנו פה את העניינים. בשכל יש עוד איזושהי אחידות ככה בין הקלפים. פה פתאום יש לנו שלד, ואיזה ג'יני עם כנפיים, וכזה, מה קורה פה? הם גם פונים לכיוונים שונים, שימו לב. גם השלד בעצם פונה לצד ימין, בדיוק כמו שהקדוש המעונה מסתכל, אם כי השלד מסתכל קדימה ולא ממש לצד ימין, אבל הגוף שלו פונה לצד ימין. וגם יש לנו פה את הראשים ככה שמסתכלים זה על זה וזו על זו, ועניינים, וההוא עם הכוסות שלו, הג'יני ככה שותה לו, עושה קוקטיילים, ושמשות וקשת וזה שמש וזה קשת ובלגנים. בואו נראה את כל הארבעה. גם הפעם אין ממש דמיון בין המסמן לבין הדרך הנעלה, לעומת השכל. אמרנו שיקוף, הגוף שיקוף של השכל. מה בדיוק הוא משקף לנו כאן, לא ברור. אבל משהו לשאול את עצמנו. וגם המוות זה הטרנספורמציה, ובעצם אפשר להגיד שהקדוש המעונה אחרי שהוא תלה את עצמו, הוא מת, שזה הטרנספורמציה, ואז הוא הפך לג'יני, לאלכימאי, ונהיה לו כנפיים. והרי ראינו מקודם שיש כל מיני דמויות אנושיות עם כנפיים, בקלפים האחרים ובמטריצה בפרט, אז אולי בעצם על הגוף למות באופן מסוים, בשביל שהוא יוכל להיות רוחני, okay? לגוף הפיזי, הגשמי, למות בשביל להפוך להיות גוף רוחני.
מה זה אומר? במיוחד כשאנחנו רוצים לעשות את זה בתוך הקובייה, בתוך המציאות המוחשית. מה זה הגוף הרוחני הזה? איך עושים אותו? איך משיגים אותו מבלי להרוג את הגוף הפיזי באמת? כי אז ייגמר הגלגול. אז כזה, בואו נמשיך. על הרוח. אוקיי, אז השטן מול הברק, מטריצה מול אפשר פוטנציאל. עוד פעם, ראינו פה ברוח, פתאום אין לנו דמויות, אין לנו פה קוטביות מינית מובהקת, יש לנו פה שטן, איזושהי דמות חייתית, לא אנושית, נטולת מין, ושתי דמויות, לא ברור מה הם, חצי אנושיות, חצי לא אנושיות, אולי זכרים, אולי נקבות, אולי זכר ונקבה, לא ברור. ואז יש לנו פירמידה, שזה לא יצור בכלל, ואז שני ככה אנשים שנופלים, מהם גם שני זכרים, שני נקבות, זכר ונקבה, לא ברור, כל אחד יראה מה שהוא רוצה. אמ, וגם העניין הזה, המוטיב של האור והחושך, אוקיי, אמרנו, מרחב ההתפתחות של הרוח זה חשיכה, חשיכה קדמונית, וההתפתחותה היא הארתה, אוקיי, מאפשר פוטנציאל, מהיר, הברק, זה פלאש, זה האור בצורתו הפתאומית ועוצמתית ביותר, אמרנו שבמקור היה רק ברק, בהמשך הוסיפו פירמידה ואנשים. כזה, אז גם תביטו, תשאלו את עצמכם מה הקשר, מה אתם יכולים לראות, אפשר לראות שיש הריסות, הפירמידה נהרסת מהברק, ויש הריסות ככה לרגליו של השטן, ושני אנשים עוד פעם, ועניינים, והוא מחזיק לפיד, וברק זה אור, ופה ושם. בואו נמשיך, ואז זה הופך לנו לזה, לכוכב או אמונה והירח, ופתאום צצה לנו פה איזה גברת בקלף הכוכב, אוקיי? גם אולי בקלף הזה ספציפית קצת התקמצנו לה על החזה, אבל היא אמורה להיות נקבה, לפחות ככה זו המוסכמה וזו הטענה הרווחת. בירח עוד פעם אין לנו פה דמויות אנושיות בכלל הפעם, יש לנו פה שתי דמויות אה, כלבים וכולי, דיברנו על זה, והקרב ועניינים, אז גם פתאום עברנו משטן וברק, איזה שהם דברים כאלה מופשטים קצת, פתאום עברנו לחלל, כוכב וירח, אוקיי, מאורעות, מאורות, מאורים, לא יודע איך אומרים את זה, ברכה לי המילה, אבל גופי אור, בקיצור. גם הירח מהיר בלילה, גם הכוכב מהיר בלילה, שוב המוטיב הזה של אור וחושך, זה כל הפואנטה ברוח. בואו נראה את כולם ביחד. אז אנחנו רואים פירמידות, גם בהתנסות וגם מאפשר פוטנציאל. אוקיי, אז אולי יש ביניהם איזשהו קשר, בגלל זה שמתי אותם ביחד. הכוכב והשטן, הזרז והמטריצה. אוקיי, מה הקשר? יש לנו פה שני, זה, בכוכב שני כאלה קדים, שהיא מוזגת ככה מים. מי עוד מזג מים? האלכימאי. אולי יש ביניהם קשר. תצמידו אותם זה לזה ותבדקו בעצמכם, תשאלו שאלות. אוקיי, אל תגבילו את עצמכם רק לזוגות האלה. תתנסו בכל מיני זוגות אחרים, מטרות, בשביל להעמיק תובנות, אבל גם כזה תעצרו רגע את הסרטון, תביטו בכל ארבעה, תראו מה קורה פה. שוב מזכיר שארבעת החלקים האלה בשלושת המכלולים עובדים יחדיו, אוקיי? בגלל זה אני מציג אותם פה, מציג אותם ככה. אמ, כדי תראו רגע, יש פה ארבעה אלה מתארים לנו איזשהו תהליך, שהמטריצה באה במגע עם מאפשר פוטנציאל, ואז מופק זרז, והזרז מפיק התנסות. אוקיי? השטן והברק נפגשו, יצאו לבר, מה שנקרא, ואז פתאום הם ראו כוכב, והכוכב הוציא ירח. ותראו איזה בלאגן היה פה, איזה חגיגה. אז מה זה, מה קורה שם? תשאלו את עצמכם, תערערו על זה, ובואו נמשיך. אז המסמן עוד פעם מול הבחירה, מסמן הרוח זה השמש, פתאום יש לנו פה גם זכר, גם נקבה, צצו לנו פה שתי דמות אנושיות, אוקיי, מקודם הייתה לנו רק נקבה ככה בזרז, פתאום עכשיו גם יש זכר, מאיפה הוא בא? אולי היא נשקה את השטן, והוא הפך להיות ככה נסיך יפה תואר, וזה כל הדיסני ועניינים, אולי מבוסס על זה, מי יודע. אז גם מי זה הזכר והנקבה האלה, רמז רמז, שכל זכרי שכל נקבי, אמ, והבחירה, מה הקשר ביניהם לבין הבחירה? שוב, הבחירה בסוף היא בקוטביות, הקוטביות נמצאת איפה? כאן, במכלול הרוח, מי סופג את הקוטביות, מי צובר אותה?
הדבר הזה, השמש, או שהיא שמש לבנה או שהיא שמש שחורה אם תרצו, חיובית או שלילית, אוקיי? אז גם מה קורה פה, מה הקשר, שימו לב, מה השוטה מחזיק בידו ומה הבחורצ'יק מחזיק בידו. מטה, פרח מטה, ושימו לב גם מה היא מחזיקה בידה. כן, אנחנו רואים פה, מתחילים לראות פה עניינימוס. ובואו נעבור, השניים הבאים, טרנספורמציה והדרך הנעלה. אז וואו, זה חתיכת עניין מה שקורה פה, לא ברור. פה יש לנו אמ, שלושה דמויות, אבא, אמא, ילד, או זכר, נקבה ואנדרוגינוס. אפשר להגיד שילד זה אנדרוגינוס, כי עד שהוא לא בהתפתחות מינית, אז הוא כאילו גם וגם, מבחינה סימבולית הכוונה. אז יש לנו פה את כל השלושה, את הזכר, את הנקבה ואת הגם וגם, שהם נמצאים בתוך קובייה, יוצאים ממנה, נופלים לתוכה, לא ברור מה קורה שם. אמרנו קובייה, אשליה. שליית המציאות חומר והיא פתוחה, לשם שינוי זה לא קובייה סגורה, קובייה פתוחה. למה? כי אמרנו שהטרנספורמציה של הרוח זה להעלות את החומר לרוח. כן, נאמר לנו על הסרקופג. בעצם זה להפוך את שליית המציאות החומרית ליותר רוחנית. כן, למלא את המציאות הפיזית שלנו באור. אורו של הבורא. ו, ולכן האדפט, זה הקשר עם הבורא. לשימוש באנרגיה אינטליגנטית בשביל להשפיע על המציאות המוחשית, בשביל לפתוח את הקובייה ולעשות בה כל מה שאנחנו רוצים, או פשוט חוויה של עושר עילאי ואקסטזה רוחנית, שזה קשר עם הביג בוס. אז גם זכר ונקבה יש לנו פה, וארבעת הקרובים, ועניינים ובלגנים, בואו נראה את הכל. אז עוד פעם, המסמן ליד דרך הנעלה, פתאום יש פה איזשהו קשר, קש כזה, כאילו איזשהו שמש למעלה, וזכר ונקבה עובדים יחדיו. במסמן הם אנושיים לגמרי, ושווים ידיים וחמודים כאלה, מסתכלים זה על זו. ובדרך הנעלה, מסכן, הוא הפך להיות נבל, הפך להיות כלי שהיא פשוט מגנת בו, עושה מה היא רוצה. טרנספורמציה, אז יש לנו פה את שני החבר'ה האלה, ופתאום יש איזשהו ילד שנולד להם, הבחירה, איפה נכנסת פה. עכשיו הגענו לחלק הרציני. רגע, מה זה? טוב. טוב, אני אנסה לא להכביר יותר מדי. אה, אני רגע ארוץ לכם על ההגדרות של בעצם בסשן 30, בתקשור של רע, קיבלנו הגדרה לכל מכלול, אוקיי? אנחנו עבדנו עד עכשיו עם המכלולים דרך הקלפים, מכלול השכל, מכלול הגוף, מכלול הרוח, וניסינו להבין אותם דרך הקלפים, אבל יש לנו בסשן הרבה יותר מוקדם, בסשן 30. למה אני אומר סשן מוקדם? כי כל הנושא הזה של התרוע העתיק הגיע בסשן 70 פלוס, 80 פלוס. זאת אומרת, הרבה בהתחלה. יש לנו הגדרה לכל מכלול. אז עכשיו כשיש לנו את ההגדרה, נוכל להביט עוד פעם. תוכלו אחרי ההגדרות האלה לחזור אחורה, להביט בכל הקלפים שהצגתי לכם, ורגע לנסות להבין, להביט בהם בצורה אחרת. עכשיו שאנחנו נבין רגע מה זה המכלול, באיזושהי הגדרה יחסית פשטנית. אני אומר יחסית כי שום דבר לא פשטני כשרע אומר אותו, אבל אז בואו נתחיל במכלול הגוף. אפשר לסכם את זה שמכלול הגוף החומר של הממד ממנו, של הממד בו אנחנו מתגלמים. אני רגע אקריא לכם ואז קצת נדבר. אז המורה אומר ככה, אני רגע אציין, שאני הולך להקריא לכם בתרגום חופשי, אבל בסיכום נתתי לכם את הציטוט המדויק, הדבקתי לכם את הציטוט המדויק של התרגום הרשמי של חוק האחד, שהוא יצא, וגם אני אוסיף לכם לינק לתרגומים בתחתית הסרטון, וגם בסיכום דרך אגב, יש שם לינק לתרגומים של התקשורים, למי שמעוניין. כרגע יש 40 תקשורים מתוך 106, אבל לאט לאט הם מעלים עוד. אז אם אתם צופים בזה ב-2026, אז יכול להיות שכבר יש יותר, או אולי אפילו את כל התרגומים. אבל נכון לספטמבר 25, יש רק 40. אז בואו נקריא לכם. הגוף, כפי שאתה קורא לזה, הוא החומר של ממד הצפיפות אשר אתה חווה ברצף מרחב זמן או זמן מרחב נתון. מכלול זה של חומרים הינו זמין עבור חריגות של מה שתקרא לו התממשות פיזית. אוקיי, אז בגלל זה אמרתי יחסית שום דבר לא פשוט כשרע אומר אותו. אלו היו דבריו. אז בואו נתרגם את זה לעברית מדוברת. מה שהוא בא ואומר פה בעצם זה שהגוף, מכלול הגוף, הוא בעצם
הוא בעצם איזשהו מכלול של חומרים, הוא החומר שממנו עשוי הממד שבו אנחנו מתגלמים בשביל להתגלם פיזית, כלומר ברצף המרחב זמן. כי ברצף הזמן מרחב אין לנו בהכרח גוף, או שמצד שני נאמר שכן יש, אפשר לומר שכן יש גוף, הוא פשוט גוף אחר. אז בהתאם לכל ממד, גם קצת דיברתי על זה כשעברנו על הקלפים, יש לנו 7 ממדים, לכל ממד יש גוף, 7 גופים, 7 גופים, 7 ממדים, ובכך יש בו קשר גם במרכזי האנרגיה, ופה בעצם ההגדרה הזו אומר לנו בפירוש שמכלול הגוף זה מכלול חומרים שזמין עבור התממשות פיזית. כן, לכל ממד יש גוף ייחודי, אה, שדרכו אנחנו יכולים להתגלם באותו ממד ברמה הפיזית, אוקיי? ברצף המרחב הזמן של אותו ממד, אוקיי? כי זה רצף מרחב זמן שונה לכל ממד. בקיצור, מה שזה בא להגיד, לכל ממד יש גוף ייחודי, מכלול הגוף קשור בהכרח בממד, משתנה בהתאם לממד, וכשאנחנו עובדים עם התרוע העתיק, אנחנו מסתכלים על מכלול הגוף של הממד השלישי. אוקיי? כל התרוע העתיק, מה שהוא בא להראות לנו, זה מה קורה בממד השלישי, הממד שבו אנחנו מתגלמים כרגע. לכן, כשאנחנו מסתכלים על הקדוש המעונה, אז מדובר על הגוף של הממד השלישי. אוקיי? הגוף של הממד השלישי הוא קדוש מעונה, הוא מקריב עצמו. הגוף של ממד רביעי לא בהכרח מקריב עצמו. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי זה לא ממש רלוונטי לנו מה קורה בממדים הבאים, אבל זה רגע להבין ולזכור שהדבר הזה ייחודי לממד שלנו, ושכשאנחנו מסתכלים על מכלול הגוף בטרו, על 7 החלקים של מכלול הגוף, אנחנו גם בהכרח נרצה תמיד איכשהו למצוא דרך לחבר את זה לגוף הפיזי שלנו. אוקיי? כי יש ביניהם קשר ישיר. אנחנו בסוף רואים את החומר שממנו הגוף הפיזי שלנו עשוי. אוקיי? והתהליך שהוא עובר, שהחומר של הגוף שלנו, כשאני אומר חומר, אני לא מדבר על המולקולות, על הפחמן, והחנקן, לא יודע, כל מה שמרכיב לנו את הגוף, חלבונים ופחמימות וכאלה. אני מדבר על קונפיגורציה של האור, אם תרצו, בממד השלישי. אוקיי, סימן שזה איזשהו תהליך שאנחנו רואים במכלול הגוף, תהליך שקורה לגוף, שיכול לבוא לידי ביטוי בגוף שלנו. אוקיי, בגלל זה גם אמרתי לכם על הגוף רוחני. אוקיי, יש לנו הגוף שאנחנו מכירים, הוא איזשהו גוף גס, איזשהו גוף חייתי אם תרצו. בגלל זה אנחנו רואים גם הרבה חיות בטרו. במכלול הגוף, מכלול הגוף הרבה חיות, הרבה יצורים שהם חצי אנוש, חצי גוף, חצי חיה. כי הגוף שלנו הוא חייתי במהותו. הרי הגענו מהקוף, זה לא המצאה. זה מוכח, אוקיי? יש לנו 99% מהגנים שלנו זה כמו של השימפנזות, או משהו בסגנון. 90% מהגנים שלנו זה כמו של עכבר, אוקיי? הגוף הזה הוא חייתי, הוא ברובו, במהותו הוא חייתי. אוקיי? השכל והרוח, מה שמאפשרים לו להיות אחרת, ושונה, להתפתח בצורה שמכלול הגוף מראה לנו, אוקיי? זה לפרוס כנפיים, להיות ג'יני בסוף. זה הגוף הרוחני. להפוך את הגוף הגס והחייתי לגוף רוחני ומואר יותר. אוקיי, אז זה קצת ארוך על השכל, אז אני אקריא לכם ואז נדבר. אז השכל הינו מכלול המשקף את הזרמים הפנימיים של הרוח והזרמים החיצוניים של מכלול הגוף. הוא מכיל את מה שאתה מכיר כתחושות, רגשות, מחשבות, האינטלקט והמורכבויות המודעות שלו. בואו נעשה פאוזה. בעצם בא ואומר שהשכל הוא קודם כל איזשהו מתווך. אני רגע אחזור למשפט הראשון. הוא מכלול המשקף את הזרמים הפנימיים של הרוח והזרמים החיצוניים של מכלול הגוף. אוקיי? זאת אומרת שהוא איזשהו מתווך של גוף ורוח. הוא גם, יש לו קשר לרוח, גם קשר לגוף. ולכן הוא איזשהו, אפשר להגיד שהוא מתווך שלהם, והוא משתמש, הוא פועל עם שניהם, בעזרת שניהם, וגם יש פה עניין מעניין, שנאמר זרמים פנימיים של הרוח, זרמים חיצוניים של הגוף. אוקיי? סימן שהרוח זורמת אל תוך השכל, אוקיי? ואז הגוף זורם מחוץ לשכל, או מזרים החוצה
את ה, את הרוח דרך השכל, בעזרת הגוף. אוקיי? משהו כזה, לא יודע אם זה ברור, אבל העניין הוא שהשכל הוא איזשהו מתווך של הרוח והגוף, שהוא מקבל מהרוח ומוציא אל הגוף, משהו כזה. אה, בואו נמשיך, ואז אולי זה קצת יותר ברור. עכשיו נאמר לנו שהוא מכיל את הרגשות, תחושות, מחשבות, האינטלקט, במורכבויות המודעות יותר שלו, של השכל. כלומר, החלק הזכרי של השכל, שזה הקוסם, המטריצה, הוא מכיל תחושות, רגשות ומחשבות, אינטלקט. עכשיו, שזה מעניין, להגיד שהשכל הזכרי, תחושות ורגשות, אז זה לא בדיוק, אה, אלא זה ה- הרגשות והתחושות הן לא מגיעות מהמטריצה, אבל הן מגיעות אל המטריצה, אוקיי? כי הוא מודע להם, המודעות נמצאת אצל המטריצה, ואנחנו מודעים לתחושות ולרגשות שלנו. אנחנו לא, הם בלתי רצוניים, אנחנו לא מפעילים אותם, אוקיי? בגלל זה הם לא אקטיביים, בגלל זה זה לא שייך בהכרח אל המטריצה, אל השכל הזכרי, אבל השכל הזכרי מודע אליהם, אוקיי? בעוד שיש דברים אחרים שהוא לא מודע אליהם. אז מה הוא לא מודע אליו? אה, בירידה מטה יותר בעץ השכל, אוקיי? רע מדמה את השכל כולו לעץ. אוקיי? שיש לנו את הגזע, יש את פני השטח, שזה הגזע והענפים, יש את החלק הפנימי יותר, שזה השורשים והעומק שלו. אז הוא אומר, כשאנחנו יורדים מטה בעץ, אמ, איפה אני איבדתי רגע? בירידה מטה בעץ השכל, נראה את האינטואיציה. שזה טבעו של השכל הנמצא בתקשורת יתרה או בכוונון עם מכלול ההוויה השלמה. מה זה אומר? כשאנחנו נכנסים פנימה, עמוק יותר לתוך השכל, מה זה השכל העמוק? זה השכל הנקבי, הנקבה, הכהנת. כן, נאמר בפירוש, הנקבה היא עומק התודעה. חבר'ה, בלי הנקבה, אין לתודעה עומק. בלי השכל הנקבי. השכל הנקבי, אוקיי, הכהנת, שם נמצאת האינטואיציה. מה זה האינטואיציה הזו? אוקיי? שהיא נמצאת שם כי השכל הנקבי, השכל העמוק, נמצא בתקשורת ישירה ויתרה עם ההוויה השלמה, מכלול ההוויה השלמה. מכלול ההוויה השלמה, איזשהו ביטוי כזה בומבסטי, גרנדיוזי, להגיד שאפשר לומר שזה, מכלול ההוויה השלמה זה הצורה האולטימטיבית שלנו, של הישות, כאשר היא מתפתחת ומגיעה אל ממד השביעי, או ככה היא רגע לפני הממד השביעי. או שאפילו אני חושב שזה מכלול ההוויה השלמה זה קיים בממד השביעי. זה הדבר שהוא, זה הישות הפוטנציאלית שכבר התאחדה עם הבורא והפכה להיות בורא. במילים אחרות, אפשר להגיד פשוט השכל העמוק, השכל הנקבי, נמצא בתקשורת עם הבורא. אה, והאינטואיציה נמצאת שם. יענו האינטואיציה, מה זה אינטואיציה? זה מידע שמגיע מהבורא אל השכל הנקבי. ואז עולה מעלה בעץ השכל. אם היא נמצאת בעומק, בשורשים, אז למעלה מה נמצא בגזע של השכל? הזכר, השכל הזכרי, המודע. אוקיי? ובגלל זה גם אנחנו מתוודעים לאינטואיציה, כאיזושהי תחושת בטן וכאלה. בואו נמשיך. ואז נאמרנו עוד, שבירידה מטה, עוד יותר מטה, מעבר לשכל העמוק, לשכל הנקבי, כשאנחנו יורדים לשורשי השכל, אז נמצא את התקדמות התודעה, שבהדרגה משתנה מהאישי אל הזיכרון הגזעי, אל הנערות הקוסמיים, וכך נהפך מכלול השכל למגעון ישיר של המעבורת, שאנו קוראים לה מכלול הרוח. אוקיי, אז ככה רמז לנו קצת, אמר לנו משהו על מכלול הרוח, תכף נדבר על זה. אבל הוא אומר, כשאנחנו עוד יותר מעמיקים בשכל, אוקיי, עוברים את השכל הנקבי, עמוק יותר פנימה, אז אנחנו כבר עוברים מהאישי לקולקטיבי, אוקיי, לגזעי ולקוסמי. אוקיי, סימן שהשכל שלנו גם מחובר, השכל האינדיבידואלי שלנו מחובר אל שכל הקולקטיבי ואל השכל הקוסמי, שזה השכל של הבורא. כלומר, השכל שלנו הוא תמיד תמיד נמצא בקשר עם הבורא ועם השכל של הבורא בהכרח. אוקיי, השכל שלנו לא מנותק, הוא אף פעם לא מתנתק. תמיד קשור, תמיד מחובר, וזה אומר בהכרח שככל שנעמיק אל תוך השכל שלנו, נוכל להגיע אל הבורא
וליצור איתו קשר, וזה כל הקטע בעבודת האדפט, זה בדיוק מה שזה אומר, בגלל זה הוא אומר לנו בסוף גם, שאחרי שאנחנו מגיעים לנערות הקוסמיים, אוקיי, לשכל הקוסמי, כך הוא נהפך ממכלול השכל למגעון ישיר של המעבורת, של מכלול הרוח, שתכף נדבר עליה. מה זה מגעון? זה מעולם החשמל, זה בעצם איזשהו סוויץ', אוקיי, און-אוף, מפעיל ומכבה, שעובד עם מתחים גבוהים במיוחד, עם מכשירי חשמל מאוד מאוד גדולים ועם הרבה עוצמה מאוד גבוהה. מגעון. והמגעון הישיר הזה בכך של הרוח. זאת אומרת שהשכל יכול להפעיל ולכבות את הרוח ולנתב אותה. בעזרת השכל אנחנו מניעים את הרוח, בעזרת השכל אנחנו צריכים קשר עם הבורא, ובעזרת השכל אנחנו עושים ומנווטים את עבודת הרוח. כי השכל הוא המפתח, בגלל זה הוא הראשון בטרור, ואנחנו קודם כל צריכים לפתח אותו. לא יכולה להיות עבודה עם הרוח בלי לפתח את השכל, כי צריך לפתח את השכל בשביל שהוא יהפוך להיות המגעון של הרוח. טוב, בואו נעבור למכלול של הרוח ונסגור, ככה בזריז. אז מכלול הרוח אומר לנו ככה, מכלול הרוח הוא הצינור אשר דרכו הזרמים הפנימיים של כל מגוון הזרמים האוניברסליים, פלנטריים ואישיים, יכולים להיות מובלים על שורשי התודעה. גם דרכו, דרך מכלול הרוח, התודעה יכולה להיות מובלת אל השער לאין סוף אינטליגנטי, דרך אנרגיה אינטליגנטית מאוזנת של גוף ושכל. מה הוא אמר לנו פה בעצם? שמכלול הרוח זה ערוץ ישיר לבורא. אוקיי? בגלל זה כתבתי את זה. הוא בעצם אומר לנו שבעזרת מכלול הרוח, אז הזרמים, האנרגיות, אם תרצו, האור של הבורא, גם של האוניברסלי, של הבורא, הפלנטרי, אוקיי, של הקולקטיב, וגם האישי שלנו, מאור הפצפון המועט, ככה ניצוץ הלהבה שלנו, יכול להיות מובא אל התודעה. יכול להיות מובל אל התודעה, אוקיי? ולהגיע בסוף אל השער לאינסוף אינטליגנטי. השער לאינסוף האינטליגנטי נמצא כאן, חבר'ה, מה שנקרא צ'קרת העין השלישית. אוקיי? וזה פה עניין גם עם כל העלאת הקונדליני וכל הבלגנים האלה. זה קשור לזה, לא ניכנס לזה, אבל גם על זה. יש הרבה עניין עם זה. חלק מהקטע של זה, הרי הקונדליני ככה בשתי מילים, אנרגיית הקונדליני זה איזושהי אנרגיה שנמצאת בבסיס עמוד השדרה, שבעזרת פרקטיקות מסוימות, ברובן ובמהותן מיניות, אנחנו יכולים להעלות את האנרגיה הזו במעלה עמוד השדרה, ולהגביא אותה לכאן, אל הבלוטת האצטרובל במוח. אוקיי, זה ככה מתפרס לנו במוח, וככה מגיע לפה, בלוטת האצטרובל נמצאת קצת יותר עמוק כאן, ככה מעל האף בין העיניים, וברגע שהאנרגיה הזו מגיעה לשם, אז נפתח השער אל האינסוף אינטליגנטי, אל האנרגיה האינטליגנטית, ואפשר להתחיל לעשות קסמים. עכשיו, הדבר הזה בהכרח גם ככה רומז לנו עוד פעם על חילוף אנרגיה מינית, שגם כן נמצא בטרו. בגלל זה אני מציין את זה. לא כי אני איזה סוטה חמן, אלא כי מי שזה מעניין אותו, שידע שזה גם אפשר ללמוד את הדברים האלה דרך הטרו, זה מופיע שם, זה יכול לעזור ולהעמיק. אם אתם בעניין הזה של מיניות מקודשת, אז אתם יכולים לראות דברים מעניינים בטרו. מה שזה בא ואומר לנו בסוף, שיש קשר הדוק בין שלושת המכלולים, ואנחנו לא יכולים להסתכל עליהם לבד, בנפרד, והוא גם התחיל בסשן הזה כשהוא נתן את ההגדרות, אז הוא אמר זה לא משהו שאנחנו יכולים להגדיר אותו בנפרד, בהכרח אנחנו נעשה את זה ונתאמץ, אבל יש ביניהם קשר הדוק, ושלושת המכלולים האלה יוצרים בעצם את מה שנקרא מכלול שכל גוף רוח, שזה הישות שאנחנו, הם עובדים ביחד כמקשה אחת, והם קשורים זה בזה, מפעילים זה את זה, אוקיי? בעזרת הגוף, השכל והרוח יכולים לממש את פירותיהם, השכל מפעיל את הגוף, ומקיים את ההתפתחות שלו ואת העבודה הרוחנית דרך הגוף,
כשהשכל מתפתח בעצמו, גם הגוף משתנה, והוא יכול בסוף לנהל ולהניע ולנתב ולהשתמש במכלול הרוח, וככה הם עובדים ביחד בשביל ליצור קשר עם הבורא האינסופי, ואז דרך הגוף, עוד פעם, הם יכולים להשפיע על המציאות המוחשית, ובסוף לגלם את הבורא באשליה, במציאות המוחשית, בגוף, אוקיי? להיות אלוהים בגוף. מעבר להגדרות, בכלל יש בתקשור של רע המון המון מידע נוסף שניתן ללקט. בכל הסשנים בעצם יש 106 סשנים, גם הסשנים שלא מדובר על התרוע העתיק, שלא מדובר על השכל הארכיטיפי, שלא נאמר בתשובות שם שכל ארכיטיפי, או מטריצה, או דרך נעלה, או טרנספורמציה של המכלול, או כל מיני דברים כאלה. יש המון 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 מידע שמסתתר שם וחבוי, רק צריך לדעת איך ללקט אותו. ולכן אני ממליץ, אם אתם מעוניינים להעמיק בזה, בתרוע העתיק ובתקשור של רע, אז לקרוא את הסשנים של רע, של התקשור של רע, תחת הפריזמה של התרוע העתיק, ולנסות לבדוק מה מהתשובות יכולות לרמז ולהתקשר ל... אמ, להתפתחות של המכלול בעצם, להתפתחות המכלול, לשיבת החלקים, לבחירה, לזרזים, יש שם הרבה עניין עם זרזים, הרבה מידע על זרזים וכולי וכולי. אז ככה דוגמה זריזה, אז נגיד בסשן 5 ו-6, ממש ממש בהתחלה, סשן 5 ו-6, אז בעצם נשאל על עבודת ריפוי, ומה צריך בשביל להיות מרפא, ואז רע בא ואומר, מדבר על התפתחות מכלולים. אז ככה, דוגמה שהוא מדבר פה על מכלול השכל, אוקיי? והוא אומר שבשכל יש איזושהי גיאוגרפיה, גיאומטריה, היררכיה, קשרים פנימיים, נותן איזה כמה תרגילים, ואז הוא אומר, התרגיל החמישי כרוך בהתבוננות בקשרים וביחסים הגיאוגרפיים והגיאומטריים של השכל. אוקיי, זה ב-5.2, הוא אומר את זה. מה זה הקשרים הגיאוגרפיים והגיאומטריים האלה של השכל? אתה רואה העתיק, השכל הארכיטיפי, זה כל מה שעברנו עליו עד עכשיו. זה פה בסשן מספר 5 הוא אמר את הדבר הזה. אבל הוא לא אמר שכל ארכיטיפי, כי דון לא ידע מה זה שכל ארכיטיפי. הוא לא אמר טרו, כי הם עדיין לא הגיעו לזה. אוקיי? אז זה סשן 5, אחד הסשנים הראשונים, שלא היה לדון שום מידע, שום כלום. אפילו לא ידע מה זה לוגוס, נראה לי, עוד בסשן הזה. עוד לא דיברו על לוגוס. אוקיי? אז תראו איזה סשן ישן זה, בעוד שהמידע על התרוע העתיק מגיע בסשן 70 ו-80 אוקיי, תראו כמה פער יש מאז. עכשיו, לא סביר, אז דון לא זכר את הדברים האלה כנראה כשהוא דיבר על התרוע העתיק בסשן 89, אוקיי? וזה לגיטימי שהוא לא יזכור, גם אנחנו לא נזכור, אם אנחנו קוראים את זה כרונולוגית, 106 סשנים, כשתגיעו לסשן 80, לא תזכרו מה קראתם בסשן 5, זה טונה של מידע, זה טונה של מילים. וזה גם כתוב בשפה לא פשוטה, או לא שפה יומיומית. אז לא זוכרים את הדברים האלה כשמגיעים לתרוע העתיק, לשכל הארכיטיפי בתקשור של רע, ולכן אני מציג לכם את זה פה. שתראו, יש המון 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 מידע לאורך כל הסשנים על התרוע העתיק ועל השכל הארכיטיפי, פשוט פשוט צריך להבין את ההקשר, צריך להסיק אותו, להקיש אותו, צריך להסתכל על התשובה בפריזמה של התרוע העתיק והשכל הארכיטיפי. והתפתחות המכלול, עבודת התפתחות המכלול. זהו, אז נתתי אולי עוד כמה דוגמאות בסיכום, אני חושב. אבל אם זה מעניין אתכם, אז תיכנסו לתקשורים של חוק האחד. אם אתם מעדיפים עברית, אז בינתיים תסתפקו במה שיש. אם סבבה לכם אנגלית, אז תלכו לאתר הרשמי. גם הכל אני אתן לכם לינקים פה למטה. אתם יכולים לחפש גם מילות מפתח, נגיד מטריצה, או באנגלית מטריקס, או לוגוס נגיד, דברים כאלה, ולקרוא את כל התשובות, כל המידע שיש, ובהם משתמש רע במילה הזאת, אז גם אם תקראו רק על הלוגוס, אז תוכלו להבין כל מיני דברים מעניינים, שיש קשורים לשכל הארכיטיפי ולעבודת עבודת האדפט, ובכלל להתפתחות המכלול וכל התקשורת עם הבורא וכולי וכולי. אז הגענו ככה לסוף, וככה יש למורה כמה מילים להגיד לכם. כמובן שזה גם ממני, אבל ציטוט של המורה.
זה לא הציטוט המלא. אז המורה בא ומדגיש לנו בסשן 97.9, תרגום חופשי, אז בא ואומר לנו שחשוב לזכור שהסמלים הללו, אוקיי, של התרוע העתיק, הם שום דבר מלבד משאב לעבודה באזור הרצון והאמונה, התפתחות הרצון והאמונה. אוקיי, אז לפני שאני רגע ממשיך, אני אעצור כאן. אה, אז קודם כל הוא בא ואומר לנו שהתורה העתיק זה משאב להתפתחות של רצון ואמונה, שתי המפתחות לעבודת התלמיד המתקדם. אבל זה מה שהם, רבותיי, אל תשכחו שהסמלים האלה הם משאב לעבודת ההתפתחות. למה הוא אומר את זה? כי השכל הארכיטיפי, אוקיי, הטרור, לא פותר שום פרדוקס, והוא לא מביא את הכל לאחדות. הטרור לא עושה את הדברים האלה, רק אנחנו יכולים לעשות את זה. אוקיי? והוא מדגיש ואומר שזו אינה סגולה של שום משאב בממד השלישי. במילים אחרות, את האחדות לא נחווה פה בממד השלישי. זה פשוט לא אפשרי. זה ממד שרק לבחור נתיב, ועדיין לא הגענו לאחדות. אחדות זה ממד 7. אנחנו ממד 3, צעד צעד, שלב שלב. אוקיי? אבל המשאבים שיש לנו בממד הזה לא יובילו אותנו לאחדות. אוקיי? הם יכולים רק לפתח לנו את הרצון והאמונה. אז אל תיתנו לאף התחשבות בציפור או בהמה, בחשיכה באור, בצורה או בצל, להסיט אתכם אם אתם מחפשים את האחדות. אוקיי? בואו לא, הם, כן, בואו לא נהיה פנאטים על הסמליות ועל מה זה אומר, ומה זה כן אומר, מה זה לא אומר, כן נכון, לא נכון, זה לא העניין. המטרה היא האחדות, רבותיי, האחדות היא להביע אהבה, להיות אהבה, לתת אהבה ולקבל אהבה. אוקיי, זוהי אחדות. בסוף זה חוזר לאור ואהבה, ובסוף המטרה היא להפיץ את האור שלנו בצורה המיטיבה ביותר, כפי שאנחנו בוחרים ורוצים ומאמינים שזו הדרך הנכונה. אז פשוט תתמקדו בזה, כי אם הטרו לא בשבילכם, השכל הארכיטיפי מסבך אתכם, או לא מדבר לכם, אז הכל בסדר, זה לא חובה, זה רק משאב, אתם לא חייבים להשתמש בו, יש עוד הרבה משאבים אחרים להתפתחות, ובסוף הפואנטה היא אחדות, היא אהבה, היא שירות לאחר או לעצמי על חשבון האחר, אם אתם בנתיב השלילי. אוקיי, חשוב, אל תנסו לשרת את האחר בנתיב השלילי. זהו חברים, אור ואהבה, זה הנקודה, לא ציפורים ובהמות, או כדורים ומשולשים וקוביות. אז ככה בואו נסגור. אז דיברנו קצת על קו הבחירה, ראינו ככה, עשינו הקבלה זוגית, ראינו את השלבים של איך ללמוד, ראינו ככה 4 חלקים כל פעם, קצת לא מה שעברנו על מידעים נוספים, כי כבר תם הזמן, ותמה היכולת השכלית שלי גם, אבל כן, בקיצור, דבר לזכור אותו, באמת שיש עוד המון המון מידע על הטרו, הטרו העתיק ועל השכל הארכיטיפי, לאורך כל הסשנים בתקשור של רע, אז אם אתם כן רוצים להעמיק בזה, פשוט תקראו את התקשור, אל תפחדו. אנגלית או עברית, מה שנוח לכם, אם זה עברית אז ייקח זמן, אם זה אנגלית אז תעופו על זה. והכי חשוב, לזכור שהמהות היא אחדות, רבותיי, המהות היא לא לפצח את הטרו, שהסיבה שגם הבאתי לכם את הסיכום, את הציטוט הזה, זה גם בשביל להזכיר לעצמי, כי אני קצת, יש לי נטייה ככה לצלול יותר מדי לעומק, כפי ששמתם לב, וככה להתחרמן מה שנקרא מהאינטלקט, מהכל האינטלקטואליה של הטרו, אבל זה לא הפואנטה, הפואנטה האחדות, רבותיי, היא בסך הכל להיות אנשים טובים, אנשים אוהבים, להפיץ את האור והאהבה האישיים והייחודיים שלכם, בדרך האישית והייחודית שלכם. אוקיי, תעשו את זה כפי שאתם רוצים, כפי שאתם מאמינים שזה נכון, ופשוט תעשו את זה, וזה כל העניין. אז תודה רבה שהצטרפתם אל המסע, אל הטרו העתיק, השכל הארכיטיפי, הטרו על פי רע, וזהו הסוף, או שלא. אז באמת יהיה עוד מפגש אחד שבו אני אחזור אלך לטרו המודרני, אז זה הסוף על הטרו העתיק. יהיה עוד מפגש אחד על הטרו המודרני, שבו אני אציג את השוני וההבדל בין הפריזמות השונות, וגם
אנסה להראות לכם איך זה התפתח, איך הגענו מהדבר הזה לדבר הזה. לא מבחינת הסמליות, אוקיי? כי זה מה שעשיתי עד עכשיו בערך, אלא מבחינת המשמעות, אוקיי? לדבר הזה יש משמעות. כל המשמעות שדיברנו עליה עד כה, שזה קוטביות רוחנית, צבירת קוטביות רוחנית, חיובית או שלילית, ופה לדבר הזה, לכהנת הזאת, יש משמעות אחרת לגמרי. כן, לעמודים שלה יש משמעות שונה מלעמודים האלה. היא מתפקדת פה בצורה קצת שונה מזאתי. אוקיי, יש ביניהן הבדל משמעותי ומהותי ברמת העומק והמשמעות העמוקה של הדברים. הם יכולים להשאיר זה את זה, כי בסוף זה הגיע מזה. אז תודה רבה לכם, שנה טובה, ועד הפעם הבאה.